אוקיי. אוקיי, אז נתחיל. חבר'ה, אני רוצה עוד פעם להגיד לכם, הכל בסדר, הכל, אל תדאגו, זה דברים שאתם תדעו בעל פה. כרגע, כמו שאמרתי לכם שבוע שעבר, אנחנו לומדים שפה חדשה לגמרי. אתם לא יודעים על מה אני מדברת, אתם לא קולטים, מבחינתכם מערכת העיכול זה כזה, לא כזה הרבה חלקים, הכל, באמת הכל בסדר. אני אוריד בקצב אם אתם רוצים, אבל עוד פעם אתם גם צריכים להבין שהורדתי לכם כמויות של פרטים, אין לכם שום מושג כמה הורדתי לכם. אנחנו ניכנס למשך כל השנים, בכל האיברים שראינו, בפרטי פרטים, שכאילו את זה אתם תצחקו בעוד כמה חודשים. אז לא לדאוג, הכל בסדר, זה פעם ראשונה שאתם שומעים את החומר הזה, זה פעם ראשונה שאתם שומעים את המילים האלו, הכל טוב. פשוט לא להיכנס בלחץ, כי הלחץ לא עושה טוב, אוקיי? אז נחזור על הדברים אם אתם רוצים, אם אתם רוצים חזרה קצרה על כל מה שראינו בשיעור הקודם, כן? לא? אולי? כן. טוב. אז. אוקיי. ניקח את הבובה מהממת שלי, שנייה, טק. אוקיי. מערכת העיכול. נחזור למערכת העיכול. נשים כרגע שנייה בצד את כל המצגת, אוקיי? נעשה ממש את החלוקה של האיברים, כמה דברים שאני רוצה שתדעו על כל האיברים. זה באמת כמה נקודות, זה לא כל הפרטים, אוקיי? דיברנו על הפרנקס. הפרנקס נמצא בתוך הגרון, אוקיי? זה המחלף בין כלי נשימה והמערכת העיכול. המערכת העיכול, אחד מהתפקוד של הפרנקס, זה לסגור את המערכת העיכול או לסגור את מערכת הנשימה, אוקיי? לסגור את הוושט או לסגור את קנה. magnifique. אוקיי? אחרי זה, ממש מאחורי, אתם לא רואים אותו, אבל ממש מאחורי הירוק זה הטרחיה והפרנקס, ממש מאחוריו יש לי את הוושט. הוושט מתחיל מגובה C6, אוקיי? יש לו 3 חלקים, cervical part, thoracic part ו-abdominal part, אוקיי? הוא יורד ממש כאילו מקביל לעמוד השדרה, והוא נכנס בתוך הקיבה, אוקיי? הקיבה, אני מוציאה לכם את הקיבה, הקיבה ראינו שיש לו 2 סוגרים, את הקרדיה, אוקיי? שהחלק הזה מחובר לוושט, אוקיי? ויש לנו פה את הפילורוס שהוא מחובר לאיזה חלק? לאיזה חלק? דיודנום. יפה מאוד. דיודנום. ובחלק הראשון של הדיודנום, יש לנו את הדיודנום. דיודנום זה טריסריון. הטריסריון, אפשר לחלק אותו מבחינת אנטומיה ל4 חלקים. אוקיי? אז איפה הקיבה? אז עוד פעם, זה לא באמת אנטומי, אבל זה מה שיש לי כרגע. אז,
קיבה, הופ, וואלה. קיבה. ההמשך של הצנרת של הקיבה זה הדיודנום. הדיודנום אפשר לחלק אותו לארבע חלקים. לחלק הסופריור, vertical, horizontal ו-ascending. אוקיי? הדיודנום נכנס בתוך האיליום ג'וג'נום. אוקיי? אז קודם כל ג'וג'נום ואחרי זה איליום. עשינו את החלוקה של המעי הדק לשלוש חלקים. למה? כי כל חלק יש לו תפקוד אחר. אוקיי? הדיודנום אין לו אותו תפקוד מהג'וג'נום או מהאיליום. אוקיי? אז החיבור בין הדיודנום לג'וג'נום קוראים את זה DJ angle, duodeno-jugénal angle, Madonna et Mr. DJ angle. אוקיי? אז זה לא באמת ספינקטר, זה ספינקטר אך ורק ברל זה האוסטאופת שהמציא את האוסטאופתיה ויסרלית. אוקיי? אחרי זה יש לנו את הג'וג'נום, אז הג'וג'נום הוא מאוד מאוד ארוך, בין 6 ל-8 מטר, זה אמרנו כבר. אוקיי? יש לנו את האיליום, זה החלק האחרון של המעי הדק, ובין המעי הדק למעי הגס, יש לי סוגר, שקוראים את זה איליוסקל ולב. איליוסקל ולב זה בין האיליום, החלק האחרון של המעי הדק, והסקום, חלק הראשון של המעי הגס. מעי הגס אפשר לחלק אותו ל5 חלקים. סקום, זה החלק הקטן פה. ascending colon, qui הוא עולה, colon עולה. רוחבי, qui הוא transverse. descending, qui הוא יורד. וסיגמואיד קולון. אוקיי? הסיגמואיד קולון מחובר לרקטום. אוקיי? ואחרי זה האנוס. עד פה. מעי הגס זה קולון, כן. אחרי זה ראינו את השכבות של הצנרת. באנטומיה, יש את האנטומיה הגדולה, יש את האנטומיה המיקרוסקופית. זאת אומרת שכאילו בכל סטרוקטורה, יש לה רקמה, אוקיי? אני פה, העיגולים שעשיתי לכם, זה באמת הפרטים של השכבות שיש לנו בתוך המערכת העיכול. כל הצנרת, ממש, כל הצנרת, מהוושט ועד האנוס, יש לה את כל הריבועים האלו. מוקוזה, סובמוקוזה, מוסקולר, סרוזה. אוקיי? זה השכבות של המערכת העיכול. ראינו עכשיו קצת פרטים שנגיד במוסקולר, בשכבה של השרירים, החלקים, ראינו סירקולר ולונגיטודינל. האיבר היחיד שיוצא דופן זה הקיבה. בתוך הקיבה יש שלוש שכבות של שרירים חלקים. אוקיי? אנחנו מוסיפים על סירקולר ולונגיטודינל אובליק, על ארסוניל. אוקיי? זה לפי התפקוד של הקיבה. אני רגע אוסיף ואני אגיד שהחלוקה היא מבפנים החוצה. זה רשום לכם את זה במצגת. זה אמרתי, מהלומן ועד הכי עמוק עד הכי סופרפיציאל של האיבר. הלומן זה לא הדופן, איך אמרת מירי? חלל. זה החלל של האיבר. אוקיי? הסרוזה זה כביכול הפאשה של האיבר, המעטפת החיצונית. זה כבר אמרנו בשיעור האחרון. כן, רק להדגיש להם. כן. אוקיי. אחרי זה אנחנו נכנסים לאיברים אחרים. אנחנו כבר לא בצנרת של המערכת העיכול, אלא אנחנו באים כאילו יותר בלוטות, אוקיי?
אז אחד מהבלוטות זה הכבד, אוקיי? הכבד זה הבלוטה הכי גדולה בתוך הגוף. ראינו כמה דברים שיש לה שני עונות, שהיא בהיפוקונדריום ימנית, אפיגסטריום וקצת בלפט היפוקונדריום, אז זה החלוקה של האבדומן ב9 ריבועים. זה דברים, את כל מה שאני אומרת עכשיו, אין לכם ברירה, אין פה משהו להבין, יש רק באמת ללמוד ולדעת את זה בעל פה. אוקיי? אוקיי, אז בוא נחזור. איפה אני? זום, ça fait donner déjà fait. Ok. Ok. אז פה אני בא... בואו נפתח את הצ'אט גם, שאני אראה. אז פה היינו בכבד. זה איך שנעשה את ניקוש של הכבד, אוקיי? אנחנו לא יכולים לעשות את זה כרגע, נראה את זה יותר מאוחר. כל המטרה של המצגת הזאת זה שתבינו על מה אנחנו מדברים, קצת במילים קלים, ואיפה יכולים למצוא את כל האיברים האלו. אם יש לכם מישהו עם מי לעשות את הניקוש, אני מאוד ממליצה, אוקיי? אנחנו מדברים פה על המיד-קלביקולר ליין, אוקיי? אמצע של הקלביקולר, נעשה את זה פה, אמצע של הקלביקולר, אוקיי? ניקוש בין הריאה לכבד, אז הריאה זה חלול והכבד זה עמום, אוקיי? מלמעלה למטה ומלמטה למעלה, אז כל המערכת העיכול זה גם חלול, למה? כי יש בו מלא אוויר. אוקיי? והכבד לא נשאר עמום. אוקיי? והשלב השני זה במיד-סטרנל ליין, זה באמצע הסטרנום, אוקיי? מלמעלה למטה, אז אותו דבר, בין המדיאסטיניום לכבד, ובין המעיים לכבד. אוקיי? ראינו נגיד צלע 5 עד צלע 6, T8 T9, איך מוציאים, למה עשינו את הקדשים שבוע שעבר על כל הקווים אורכים ורוחביים. בדיוק. מרסי. אז מיטל, את רוצה את החלוקות? ממש בהתחלה, אז שנייה. אנחנו נראה, כשאנחנו ניכנס ממש לעבוד על איבר, אנחנו נראה איפה נמצא האיבר, מה יש בו, איזה רצועות, איזה כלי דם מגיע, איזה עצבים מגיעים וכל זה. פה כרגע, אני רק מבקשת שתדעו בערך איפה זה נמצא, אוקיי? אז אם אני פה, יש לכם פה את הרשימה של החלוקות, של השמות של החלוקות, ואת כל האיברים שיש לי בתוך החלוקות האלו. כן, בטח. אוקיי, אז חוזרים. כבד. אוקיי, כיס המרה. כיס המרה זה כיס של מרה.
מתחת לכבד, אוקיי? אנחנו פה רגע, רואים... רגע, שרה, עוד לא סיימתי מהניקוש של הכבד. הם רצו שתראי להם אם אפשר לעשות את זה, וכמובן שאפשר להתאמן על עצמנו כדי להבין את ההבדל בין חלול לבין מלא. אני לא יודעת אם הם שומעים. עשינו את זה, אז... לא שיתאמנו על סיימתי את עצמם הניקוש ויבינו של מה זה הכבד? חלול ומה זה כבד. אוקיי. אז ההבדל בין פה, אם אני פה על הריאה, פה אני על הריאה זה בטוח, אני מאוד גבוה, אוקיי? אז שנייה, כשאין פה... זה ריק, אוקיי? וכשאני פה, זה על הכבד, זה עמום. זה צלול? לא, je me rappelle plus des mots. חלול ועמום. חלול, זה חלול, וזה עמום. אוקיי? אם אני פה מתחילה במיד קלביקולר, ליין, בצד ימין. אוקיי? אז באמצע הקלביקולר, בצד ימין. אני מתחילה מלמעלה. שרה, תסביר להם איך את מניחה את האצבעות, שדופקת. אני לא... איכשהו. אי אפשר. אין, אי אפשר. 2, 3 אצבעות, אנחנו דופקים, נעשה להאזין אי אפשר, לחלל. אי אפשר. לידיאן, אי אפשר. לידיאן, אי אפשר, אי אפשר. נראה את זה בכיתה. אי אפשר לעשות את זה ככה, אני לא מצליחה. אי אפשר. נראה את זה בכיתה. אוקיי? את הניקוש של הכבד. רק תעשו את ההבדל בין חלול לעמום, עליכם. אוקיי? אנחנו יודעים שכאילו בצלעות התחתונות זה בטוח, בצד ימין זה בטוח שיש לי כבד. אוקיי? ואנחנו פה, זה בטוח שיש לי כבד, ובטוח שיש פה ריאות. תעשו את ההבדל גם ברקמה, מה אתם מרגישים, וגם בצליל. כרגע זה מה שאפשר לעשות. כיס המרה. כיס המרה. כיס המרה. כיס המרה. כיס המרה זה כיס מלאה במרה. מתחת לכבד. זה כבר אמרתי. התפקוד שלה זה פשוט כאילו לרכז את המרה שמגיעה מהכבד, ולהוציא את המרה כשהמערכת העיכול צריכה. אוקיי? בדרך כלל המרה זה מנמס שומנים. אוקיי? אבל זה כאילו זה כבר יותר מדי פרטים בשבילכם, אז... הטחול נמצא בהיפוכונדריום השמאלי. איפה הטחול שלי? אוקיי. זה הטחול. זה הטחול. זה נמצא ממש בלפט היפוכונדריום. אוקיי? בערך כמו הלב, יש לה מידה של אגרוף, משהו כזה. אוקיי? גודל של אגרוף. זה גם כזה, כמו זה סגול, כי גם בתוכו יש מלא דם, והתפקוד הגדול של הטחול זה מערכת החיסונית. זה מה שאנחנו צריכים עכשיו, לעשות פימפום של הטחול. זה גם מסנן את הדם, זה איפה תאים אדומים הולכים למות, כל הדברים האלו, וגם אותו דבר, זה בלוטה מאוד עמום, אפשר לעשות עליו גם ניקוש, את זה נראה גם, שאנחנו נהיה ביחד. הלבלב אפשר לחלק אותו גם ל4 חלקים. ראש, ככה אני יותר חכם ככה. אפשר לחלק אותו ל4 חלקים. ראש, צוואר, בודי, זנב. אוקיי? אז ראש, צוואר,
body, zanav. אפשר לראות את זה גם פה. אתם רואים גם פה שממש הראש של הלבלב, כל הראש של הלבלב נמצא בין D2 ל-D3. זה בגובה A3, אוקיי? הזנב של הלבלב נכנסת ממש בתוך הטחול, וזה דברים שאנחנו יודעים. זה מפריש אינסולין לדוגמה, כל מה שקשור לגליקמיה, היפוגליסמי או היפרגליסמי, זה הלבלב, הוא עושה את האיזון. אוקיי? ובתוך האודי ספינקטר, איפה ראינו אודי ספינקטר? איפה שמענו אודי ספינקטר בכל האיברים שדיברנו? נכון, בתריסריון, ב-D2, בדיודנום 2, יש לנו את האודי ספינקטר, זה כאילו גם הצנרת של הכיס המרה וגם הצנרת של הלבלב. יפה. כליות. אוקיי? זה ממש בצורה של des haricots, comment on dit des haricots? שועית. זה רטרופריטוניאל. רטרופריטוניאל נראה את זה גם במשך השנה, וזה ממש מאוד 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 קרוב מעמוד השדרה. התפקוד שלהם זה לסנן את הדם, זה להוציא לייצר את השתן, וכל הדברים האלו, זה גם מאוד חשוב להומאוסטזיס. וואלה, זה בגדול. הם נמצאים בין גובה T11 ל-L2, כליה שמאלית בין T11 ל-L2, כליה הימנית בין T12 ל-L3. פה אנחנו יכולים לראות את זה יותר טוב. אוקיי, אז יש לנו פה, זה ממש כמו שועית לבנה. ואחרי זה אנחנו נכנסים לאיבר האחרון, שזה השלפוחית השתן. שלפוחית השתן, בלאדר. בלאדר זה אקסטרה פריטוניאל. אנחנו נראה מה זה אומר. אוקיי? זה איפה שיש לנו את comment on dit le stocker? J'ai oublié. Le quoi? J'ai pas entendu. Comment on dit stocker? J'ai oublié. לאגור. לאגור את השתן לפני שזה יצא. אוקיי? זה בין היורוטרס, שופחן לשופחה. אז השופחנים, אוקיי? בין הכליות, ואז נכנס בתוך שלפוחית השתן. אוקיי? עד כאן, איך אתם? Non? C'est marrant, lui. טוב מאוד. אוקיי. רק כדי לענות על מיטל שלא עניתי, על רעות, אוקיי? איך אני עושה בניקוש, אוקיי? זה פשוט כאילו לשים את היד, אוקיי? ולנקש עם האצבעות על האצבעות, אוקיי? ואז
ממש בצלעות, התחתונות, לעשות את הניקוש. אז לא. אז מערכת הרבייה זה בגינקולוגיה, אתם תראו את זה עם מיכל שנהר, לא איתי. זה פה עשינו הקדמה מאוד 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 קצרה על כל האיברים שאנחנו נראה במשך 5 שנים, אבל קצר מאוד. אוקיי. אוקיי. אפשר גם לעשות ניקוש על בגדים באופן תיאורטי. כן, בטח. כן, עדיף שלא, אבל כן, בטח, את רואה שכאילו גם ככה, ברור, ברור. המטרה, לא לשכוח. אנחנו אוסטאופטים, אוקיי? אני לא עובדת עם השמיעה שלי. לא, זה לא עובד ככה. אני עובדת עם הידיים. אתם גם תבינו את האלסטיסיות, את כל מה שיש מתחת כל מה שיש לכם מתחת לאצבעות שלכם, אתם תדעו לעשות את ההבדל. זה מאוד חשוב להבין שהאצבעות שלכם זה גם העיניים, גם האוזניים, את הכל. אז להרגיש את הרקמה שיש לכם מתחת לאצבעות, זה המפתח להמשך. מה זאת אומרת? כשאני אומרת גם להרגיש, כשאני עושה את הניקוש, זה לא רק עם השמיעה שלי, זה גם עם האצבעות שמונחים על המטופל, על הגוף, על הגוף, אני גם מרגישה איך זה עושה לי את הריבאונד. comment dire ריבאונד, מירי? החזר. אוקיי. אז שנייה. סליחה. נעשיתי פה. שנייה, אני באה, 2 secondes. Je vais juste voir par rapport au syllabus, qu'est-ce qu'on veut faire maintenant. כי פה הורדנו מלא מעשים. אוקיי. בוא ניכנס עכשיו, נעשה אנטומיה של הפריטונאום. שנייה. אוקיי. פריטונאום. אוקיי, ניכנס קצת יותר באנטומיה של הפריטונאום. אוקיי, אז שנייה, איפה הצ'אט?
שנראה אתכם לפחות. אוקיי. אז קודם כל, מה זה פריטונאום? פריטונאום זה שק גדול, זה תיק גדול, זה החלל הווירטואלי שיש בתוך האבדומן. פריטונאום זה החלל וירטואלי שיש לנו בתוך זה אובלי, אוקיי? זה סירוס ממברן. מה זה סירוס? זה סירוזה. מה שדיברנו על השכבות של האיברים, דיברנו על סירוזה. הסירוזה, כל השכבות החיצוניות של האיבר, זה קוראים את זה גם פריטונאום ויסרלי. פריטונאום זה זה כל האבדומן והפלוויס. זה ממש חלל. זה כמו תיק גדול של סופר, איפה שאנחנו מכניסים את כל האיברים בתוכו. אוקיי? זה מעטף כמעט את כל האיברים. אוקיי? כל מה שבתוך התיק הזה, קוראים את זה אינטרה-פריטונאלי, בתוך הפריטונאום. אז אני רק קולטת שיש פה גם הרבה מילים חדשים, לא להיכנס בלחץ, אוקיי? הכל בסדר. אז אמרנו, פריטונאום זה חלל וירטואלי, שיש לי את כל האיברים הפנימיים, או כמעט את הכל. אנחנו מדברים על מה זה פריטונאום מבחינת הרקמה, זה סירוזה, אוקיי? דיברנו על מה זה אינטרה-פריטונאל, אינטרה-פריטונאל זה כל מה שיש בתוך הפריטונאום, אוקיי? כל מה שיש מאחורי הפריטונאום, קוראים את זה רטרו-פריטונאל. מה זה הלינק הזה? בדיוק. בדיוק. יהיה לכם גם סרטון, יהיה לכם את הכל, אוקיי? איפה אני? פה. שולה. אוקיי, כל מה שיש מאחורי הפריטונאום קוראים את זה רטרו-פריטונאל. לדוגמה, אוקיי? כל מה שקשור לאבדומינל האורטה, אינפריור ונה קאבה, כליות, כל מה שמאחורי הפריטונאום הוא רטרו-פריטונאל. אוקיי? ומה שיש מתחת לפריטונאום, זאת אומרת, כל האיברי מין, זה אקסטרה-פריטונאל, זה בכלל לא נכנס בתוך הפריטונאום. אז דיברנו על היסטולוגיה, היסטולוגיה זה במה עשוי כל רקמה. אוקיי? קוראים, פה זה תאים מזוטליאל. זה לא כזה חשוב. אוקיי? כל הפריטונאום הוא מאוד חשוב כדי שהאיברים יישארו איפה שהם נמצאים. והפריטונאום, אחד מהתפקיד הגדול שלו, זה להגן על האיברים מכל הכוחות שיש לנו מבחוץ. אוקיי? אז עוד פעם, זה וירטואלי, זה תיאורטית, זה לא באמת קיים כזה דבר, זה רק כדי שאנחנו נבין ואנחנו נוכל לעשות את ההבדלים במקומות שלהם. אוקיי? פריטונאום, עוד פעם, זה שכבה של סירוזה, אוקיי? זה שני שכבות, אחד על השני, זה שני שכבות
בין לבין, יש לי נוזל בין לבין שאני אוכל ממש לעשות, שזה יאפשר תנועה. הדאבל לייר, comment on dit דאבל לייר, מירי? שכבה כפולה. שכבה כפולה, שנותנת אפשרות להזיז. אני בטוחה שעשיתם את זה בביולוגיה או בכימיה, כל הדברים האלו. אם אנחנו לוקחים שני זכוכיות ונשים כמה טיפות מים בין שני הזכוכיות, אתם רואים שזה כאילו עושים ממש ואקום בין לבין, אבל יש תנועה בין שני הזכוכיות. אוקיי. השכבה החיצונית, אז זה זה חלל, זה כאילו הפריטונאום, אנחנו נגדיר, אנחנו נעשה אנטומיה של זה, זה כן קיים, הפריטונאום כן קיים. הקוויטי של הפריטונאום לא באמת, זה לא כמו ככה, זה פה פריטונאום, זה לא כזה דבר, זה לא באמת ככה. זה כמו קונקטיב טישו, אם את רוצה. זה חלל שלא באמת קיים. הפריטונאום כן קיים, אבל החלל של הפריטונאום לא באמת קיים. זה וירטואלי. אנחנו עושים את זה כדי שאנחנו נעזור, זה עוזר לנו לפי אנטומיה. אוקיי, אז אנחנו נראה את זה לפרייטל וויסרל פריטונאום, אוקיי? אז ראינו שזה שני שכבות, שזה דו שכבתי, אוקיי? אז יש לנו פרייטל וויסרל פריטונאום. פרייטל, אם יש לנו שני שכבות, פרייטל זה החלק החיצוני, אוקיי? וויסרל זה השכבה, זה הסירוזה שדיברנו בשכבות של האיברים, אוקיי? אז זה מעטפת, זה מעטפת של האיבר. מעטפת של האיבר. אוקיי? אז אנחנו פה נגדיר גבולות שלא באמת, כאילו, קיים, כן, זה קיים, אבל זה וירטואלי, עוד פעם, זה תיאורטי. אוקיי? אז יש לנו את זה דומה מאוד לשכבות של הדורה מאטר, שזה גם שכבות של ממברנה, זה כאילו הפריטונאום של המוח. אז אפשר להגביל את זה שהסאב-ארכנואיד ספייס הוא קיים, אבל זה כאילו חצי וירטואלי. איפה אני? où j'en suis? אוקיי, עוד פעם. אז אנחנו נגדיר את הגבולות שלהם, את הגבולות שלו, אוקיי? דיברנו על פרייטל ויסרל? כן, נראה לי, בטוחה. אז יש לנו פרייטל וויסרל פריטונאום, זה שני שכבות, אוקיי? השכבה הפרייטלית זה השכבה שתהיה בקונטקט עם השרירים, עם הפסיה טרנסברסליס, זה ממש כאילו השכבה החיצונית. והוויסרל פריטונאום זה השכבה שהיא תעטוף את, דיברתי על זה כבר, תעטוף את האיברים, אוקיי? אז אנחנו עכשיו נעשה הגדרה של הפרייטל פריטונאום. אז פרייטל פריטונאום, השכבה העליונה, הגבול העליון זה מתחת לשרעפת, אוקיי? השרעפת, החלק האחרון, התחתון שלו, ממש כאילו פה, אוקיי? זה הגבול העליון של הפריטונאום, אוקיי? בחלק הפוסטריורי, זה לאורך כל הפסיה טרנסברסליס, אוקיי? הפסיה טרנסברסליס עם כל הפוסטריור אבדומינל וול, אוקיי? עם כל הפסואס, אז כל מה שאמרנו, אבדומינל האורטה, אינפריור ונה קאבה,
הכליות, היתר הכליה, השופרן וכל זה. אז רק שתדעו, זה אבדומינל האורטה, ו-IVC זה inférieur veine cava. Ok. שנייה. אז anterior part זה כל החלק האנטרולטרל של האבדומינל וול. את החלק התחתון זה יהיה ממש את כל הפלביק פלור, את כל הפלביס, את כל האיברים שיש בתוך הפלביס, אוקיי? ואת זה לא מעניין. אוקיי, אנחנו נראה. פה בירוק זה הפריטוניום, אוקיי? אז אנחנו רואים למעלה את הגבול של השרעפת, הגבול העליון שזה השרעפת. היא מעטפת את כל האבדומינל וול, לטרל ואנטריור. אוקיי? והחלק התחתון, אנחנו פה רואים נגיד אצל גברים, אז פה יש לי את השלפוחית השתן, אוקיי? ואת הרקטום. אוקיי, גרטר ולסר סק. הפריטוניום, אנחנו יכולים לחלק אותו, גרטר ולסר סק. מה זה אומר? זה אומר תיק גדול ותיק קטן. אני הולכת לסופר עם התיק הגדול שלי, אבל אני שמה את הבצלים בעוד שקית קטן שבתוך התיק. אוקיי? בגדול זה הרעיון, אוקיי? הגרטר סק זה החלל הכי גדול, אוקיי? והלסר סק זה החלל הכי קטן. אוקיי? אז אנחנו פה רואים, אם אתם יכולים לראות פה, אז פה כל מה שבירוק, אוקיי? זה הגרטר סק, אוקיי? וכל מה שבבלו, בכחול, זה הלסר סק. תכלת זה הלסר סק, אוקיי? הלסר סק קוראים לו, יש לה כמה מילים, אומנטל בורסה, אוקיי? בגדול זה מאחורי הקיבה. אוקיי, סיימנו? בוא. אנחנו נוסיף לכם, אני אוסיף לכם עכשיו אני אוסיף לכם את הלינק, את הלינק לוידאו ביוטיוב מאוד טובה על הפריטוניום. אנחנו גם נשלח לכם את המצגת, אני אעשה רק, אני אוציא את זה מהוויסרל אוסטאופתי. בשבוע הבא אנחנו נמשיך עם זה, עם הפריטוניום, ועל מה עוד? שכחתי. C'est quoi cette merde-là? Ok, et voici la bouse pour. הפריטוניום זה גרטר סק ולסר סק, זה שניהם ביחד. אוקיי, זה רק חלוקה, זה רק אוסטאופתיה. לא, זה לא רק אוסטאופתיה, זה אנטומית. זה לא אוסטאופתיה, זה אנטומית. זה חלוקה של הפרייטל פריטוניום, נכון מאוד, נכון מאוד. הוויסרל פריטוניום אמרנו שזה המעטפת של כל איבר, אוקיי? זה פה אנחנו, גרטר סק ולסר סק, זה החלוקה של הפרייטל פריטוניום. אנחנו נשלח לכם את הסרטון של יוטיוב, אני אשלח לכם גם את המצגת, ושבוע הבא יש לנו שיעור בשש, סליחה. זה כן ולא, אנחנו נראה את זה, עוד לא הגענו לוויסרל. אין בעיה. עוד לא הגענו לוויסרל פריטוניום, כרגע אנחנו מדברים על הגבולות
החיצוניות של הפרייטל פריטונאום. זה רק זה. יש לנו שני אזורים, גריסר סק ולסר סק. אוקיי? רק את זה. ואם אנחנו מסיימים את הפריטונאום שבוע הבא, אנחנו כבר נתחיל עם העקרונות של אוסטאופתיה ויסרלית. אוקיי? אז זה רק שיהיה לכם כמה, comment on dit, notion, comment on dit une notion? תפיסה כללית. תפיסה כללית של מערכת העיכול, מערכת נשימה, כרגע זה רק אך ורק תפיסה כללית של אנטומיה, אוקיי? של על מה אנחנו מדברים בוויסרל. זהו, אוקיי? אנחנו ניכנס יותר בפרטים כבר אחרי העקרונות. שלכם ערב טוב, תרגישו טוב, ותשמרו על עצמכם, ונתראה שבוע הבא. ביי ביי. ביי. טוב שיש שיעור של 3/4 שעה ולא של 1.5 שעות. יאללה, נתראה בהזדמנות.